אני קצת מפחדת שיהיה מאינטימיות מדי. יש דברים, נראה לי שהדברים האלה יכולים להגיע למשהו שהוא חודרני. זה נראה לי יותר מפחיד במחשבה, בראש אני אומר, טוב, כמה אנחנו כבר, כמה חזק כבר אני ארביץ לה, מתישהו תגיד די אני מפחד, אבל לא יודע, נראה. אז מצד אחד אני ממש פוחדת, מצד אחד זה כזה נראה לי קצת מרגש באיזושהי צורה. כי זה משהו שוואי, סורים בטלוויזיה או משהו. יותר שזה, אני מרגיש יותר חזק ממנה. זה חזק נותן למכות לחלש. מתחיל? נו? טוב, יאללה. טוב, קטנה שיש. כן. רגע, יאללה, הולכים. נעמה. טוב. קו? ממש לא. טוב, נו. טוב, תעצמי עיניים. לא, תעצמי עיניים. זה פשוט אני בלתי אפשרי, זה כאילו משהו שעוצר. די! צק. נו, כאילו קצת. איך את מרגישה? חמה, חבל על הזמן. חמה? לא. חבל. אני מרגישה איזה חמה, פנים חמות. כאילו במעלות, חמה. הטמפרטורה. כן. טוב, לא יודע מה אני חושב על זה. סיגריה? סיכום. זה לא היה אכפת לי לקבל מכות, אני חושבת. אבל פתאום היה משהו באינטנסיביות של הקטע שכבר התחיל קצת כאילו להרגיש לי לא טוב כזה. לא נכון, כאילו, מה את עושה? גם אני הרגשתי ככה. קצת הרגשתי שלא היה כוסית אם אני ניתן לך מכות.
לא, כאילו... יש איזה קטע לא שוויוני בתוך הסיטואציה הזאת. גבר לא מרביץ לאישה. סיימנו.